שאף אחד יכיר אותי. היו לי חיים נהדרים. ואז, בלי שום הכנה מוקדמת, מקבי, ברק, רם, הנקישה הזאת בדלת, נכנסים ומודיעים לך, משפט אחד, אחד, הבן שלך נפל היום בקרב בלבנון. לא מתכוננים לזה. אלירז הבן השני זכה, מתחתן, 3 שנים אחרי שנפל אוריאל, ונולדים לו 4 ילדים, ואז עוד הפעם נקישה בדלת. אבל הפעם, אני לא פותחת הדלת. אמא לא פותחת פעמיים את הדלת לאותה הודעה. לא יקום ולא יהיה. בארץ דגלים, אני מסתכלת על הדגל הזה ואני יודעת שהדגל הזה מורם אל על בזכות הבנים שלי, ומתחילה להיכנס עצבות. יום הזיכרון הוא היום שאני מרגישה שעם ישראל מחבק אותי, שעם ישראל מזדהה איתי. בשבילי זה מעמד הר סיני, מעמד הר סיני, דממה, שקט. ולי יש בעיה, בעיה נוראית. אני כל יום זיכרון צריכה לבחור ליד איזה ילד אני אעמוד בצפירה. זה לא נורמלי. אני מסתכלת על השני ורוצה לצעוק לו, אוריאל, אמא כאן, אל תדאג. אמא כאן, כי אמא תמיד נמצאת. והלב ניקה, ואני עוברת בין אחד לשני, והמעבר בין אוריאל לאלירז, זה קריאת ים סוף שלי.
בניה הקינה של כאב גדול, אבל גם זה יום של אהבה גדולה. ואסור לשכוח את זה. אני מרגישה ששתי הדקות של הצפירה, כולנו ויחן העם. כולנו בלב אחד, יחד, יהודים, מכל הארצות, אשכנזים, ספרדים, שמאל, ימין, חילוניים, דתיים, אני מרגישה שכולם מחבקים אותנו חיבוק אחד גדול. והאהבה הזאת מעוררת גאווה. אני גאה בעם שלי. זאת זכות שעם שלם מעביר את זה מדור לדור. ואני יודעת שזה לא ייפסק. ושתמיד יזכרו מה המחיר של התחייה שלנו כאן בארץ. בהר באים להודות, להודות לנו את הכאב, את התפילות, את הגעגועים, אמהות. אנחנו כמו רחל, אנחנו מבכות. זאת אמא ישראלית שאיבדה את היקר ביותר. הילדים שלנו, הם, הדם שלהם, בנה את הבית הזה. מיני קולך מבכי ונעיך מדימה כשכה לפעולתך נאום השם מיני קולך מבכי ונעיך מדימה מיני קולך מבכי כי יש שכר לפעולתך נאום השם שבו פנים